בדרך הזאת יצא לי לעשות דברים שלא עשיתי מעולם, כמו דואטים ודברים יצירתיים ודברים, כל מיני הרפתקאות מוזיקליות שלא חשבתי שעשה. אז בלי להאריך, אני רוצה להזמין מישהי לבמה שחובה עליי מאוד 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 ללב, והיא זמרת מדהימה, והיא בן אדם מדהים. ומעבר לכל, יש לה היום יום הולדת. אז תעשו לה המון, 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 המון רעש. ולרי חמתי! תודה, איזה כיף. שלום! שלום, מה שלומכם? את היום! אני אבכה ואני צריכה לשיר. תודה רבה. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Ooh, yeah.
ולרי, מה את אומרת? שנעשה עוד אחד? כן? מה אתם אומרים? יאללה, בוא נעשה.